הגעתי לעשות פריחה במאמץ מטורף, ולא הצלחתי באמת לשחות חתירה. היום אני שוחה פעמיים בשבוע לפחות 2 קילומטר. פשוט שהתחלתי את זה, פשוט אמרתי, איך חיכיתי כל כך הרבה זמן? פשוט לצאת למים ולעשות את זה, זה פשוט צריך לעשות את זה מההתחלה, זה הכל. פשוט שיש משהו מאוד תרפי בשחייה, והיכולת באמת לעשות את זה בלי מאמץ ולעשות את זה בנחת, וכמו ריקוד למוזיקה קלאסית.